עיניים צריכות להיות נשואות למעלה. בלי סייעתא דשמיא לא מצליחים בכלום. תקנא עד מחר באחר, זה רק יחסום אותך. לא ייתן לך שום דבר בחיים שלך. אני רוצה, אתה תסתכל על עצמך, בן אדם. אתה תסתכל על עצמך, את תסתכלי על עצמך. תסתכלי על הילדים שהשם נתן לך, לא הילדים של השכנים. תסתכל על מה שהשם נתן לך. נתן לך ידיים להזיז אותם, לא מובן מאליו, אח שלי, אמן לי. אתה רואה בעיניים שלך, אח שלי, לא מובן מאליו, אמן לי. סיבוך קטן באוזן, אתה כבר יוצא מהאיזון. אוזן מלשון איזון, כל האיזון של אדם באוזן. סיבוך קטן באוזן, אתה יוצא מהאיזון. סיבוך קטן בעין, אתה יוצא מהאיזון. סיבוך קטן באצבע של הרגל, יש לך איזה מוגלה, אתה יוצא מהאיזון שלך. שטות, יכולה לעסוק ממך אפס. אתה מושר, אתה הולך על הרגליים, אח שלי. אין לזה מחיר. אין לזה מחיר. אין מחיר לשירות הזאת, רבותיי, של... תדעו לכם, זה לוקסוס. להיות בריא זה לוקסוס. זה לוקסוס. אתה יכול לאכול, אתה יכול לשתות, אתה יכול לישון. יש אנשים מפחדים לישון, הוא מפחד למות בשינה. יש להם בעיות עם שינה. יש בעיות עם שינה. הוא פתאום מפסיק לנשום, חוזר לנשום. אתם יודעים מה זה? זה פחד אימים, זה נראה לכם מצחיק, זה חלום מצחיק. הוא יושן פתאום, אשתו. מה, אתה לא נושם, מה, משוגע, אתה רוצה למות, מה אתה? תנשום. הוא לא מרגיש, הוא לא יודע מה. הוא לא יודע מה. יש לך ילד בבית? יש לכם מושג איזה פחד? לא חשב שם שאני בא להפחיד מישהו, אנחנו צריכים לפתוח בבורית ברך. כמה אנשים הלכו לישון בלילה בבוקר, הילד איננו. עם מוות מעריסה, בר מינן, שיהיה רק על שונאי ישראל. הילד קמת בבוקר, ראית אותו מחייך, אח שלי זה מיליון דולר. היית, בנה עם אח שמו. למה עם אח שמו אם הוא בנה? לא הבנתי. תשמח! שיהיה לו בהצלחה, אני שמח בשבילו. יהיה לילדים שלו עוד חדר. יש לו ילדים שיהיה להם מקום. יבואו רכים, יש להם איפה לישון. למה הצרות העין? למה? רבותיי, זה טיפשות.